Sunrise, sunset, Sricha, power stretch, up, inhale, Shkia, sunset, long exhale, Shifa, Shifa. Thank you.
בוקר אור. אתה יכול לעמוד כאן, לפני השפה שם. כן, יש לך את המרחב הזה, תיזהר עם העץ. בסדר? מחבוק את השמיים. Embrace the sky. מההתחלה לכבוד יוסי. Welcome to יוסי. אוקיי. שאיפה בעלייה, נשיפה בירידה. ו... This time. Good morning lung, good morning kidney. צ'ה. צ'ה. בוקר טוב אתי. צ'ה. צ'ה. שחרר את האגן, loosen up your hip joints so you can get to your shoulder blade, you can get to your lung at the back, kidney at the back. כליה והריאה פה מאחורה, על השכמה. כמה אנרגיה, so much energy, invigorating the chi flow. חרב גדולה, chop the air with your sword. Chop, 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 זהירות מהעץ, שלא תתנגש. Chop, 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 and chop, chop. ולאט, slow down and look up. Wow. Easy on your neck. Wow. להביט ביד העולה, להפעיל את השרי צוואר, להפעיל חוליות צוואריות. יופי, לאט, slowly, down, במתינות. Gently, with your neck, take your hand backward. לאחור. בעדינות, להביט ביד לאחור, לראות אותה, זה אומר סיבוב יפה. טווח תנועה יפה של שרי צוואר. The range of motion in your neck. It's very important. Range of motion. Range of motion. טווח תנועה. אוקיי. Cloud hands, ידי ענן. זה הדופמין, הצחוק הזה זה דופמין. זה happiness hormone לבריאות. Happiness hormone, serotonin. צ'ה, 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 צ'ה. לא קורה לכם שפתאום צוחקים בפרץ, בלי סיבה או עם סיבה קטנה? העיקר שמשהו מתפרץ. בצחוק. איזה כיף. Yeah, this dopamine, it just has its way to explode with laughter. Explode with laughter. Excuse me. Have to clear the throat, right? No speaker today. No microphones. Just gathering chi. Gathering chi, איסוף אנרגיה. הצ'י יכול לאסף. כלומר, אנחנו יודעים לאסוף את הצ'י.
לאסוף אותו גם מהצד הזה. We can gather chi, collect, fill up the energy channels. The middle dantian. אוספים אנרגיה אל בית החזה. Fill up your middle dantian, your emotional. Nutritive chi. זה הצ'י של המזין. Nutritive. צ'י המזין. מה עוד אפשר לעשות עם הצ'י? אפשר to direct it. לכוון אותו. Directing your chi. לנהל ולכוון את הצ'י. Directing your chi, let's go this way. למטה, למעלה, inhale up, exhale down. Let gravity help you. תנו לכוח המשיכה לעזור לכם. הירידה למטה היא ללא מאמץ. Sinking down is effortlessly. Okay. There's two basketballs here. We go around them. שני כדורסל, אנחנו מקיפים אותם. מקיפים. Go around. Open the yin meridians and the yang meridians. Who are the yin meridians? מי אלה המרידיאנים? התעלות של היין. התעלות של היין הם שלוש. הראשון, הלב. השני, מעטפת הלב. והשלישי, בצד הפנימי של היד, זה הריאות. הריאות. אז בואו נכוון. לב, ריאות ופריקרדיום. ובואו נעיר את המרידיאנים של היאנג. היאנג יושבים פה בחוץ, בצד החיצוני של היד. תפיחות. איזה תעלות יושבות פה? Well, according to TCM, to traditional Chinese medicine, those three are the kidneys, the liver, and the spleen. Change hands. הכבד, הכליות והתחול. הם השלוש שיושבים פה בחוץ. על הצד החיצוני של היד, מחוברים לגב. היין, מחוברים לפנים הגוף. בית החזה, לב, פריקרדיום, ריאות. החיצונים, כבד, כליות וטחול. אוקיי. Happiness. Let's do a smiley. Smile to the heavens and feel heavenly chi pouring down. Energia cosmic yoredet letochenu, aguf kemo mashpech. אתם לא נהנחים, זה לא שווה. כן, עם ההנחה משתחררים להם, הנורוטרנסמיטרס. Only when you sigh, you release those neurotransmitters. חימום מפרקים. Let's warm up the joints, prepare them for larger range of motion. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. צד שני.
אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שש. ורגל שנייה, תעשו עשר כל צעד, אני בא להגיד בוקר טוב, אני סקרן לראות מי נמצא איתנו הבוקר. ונמצאים איתנו ברכה, ואלי, ועודד, ורינה, ושרה, ותמר, ותמר, ותמר. בוקר טוב לכולכם. אוהב אתכם, ממשיכים. ויוסי, יוסי הגיע כאן לשיעור לייב ברעננה, כי הוא מרעננה. So, עשיתם? קרסוליים? We going down to our knees. אחת, שתיים, שלוש. ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, צד שני, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, נהדר, דיפ ג'וינטס. סיבובים גדולים של עצם הזנב, כן, להניע את המערכת. צד שני. כתפיים לאוזניים, shoulders to ears, and drop. כיפוף ברכיים, but drop, bend your knees. Feel gravity. Gravity is nature. Feel nature operates inside your body. טבע, כוח המשיכה עובד בתוך הגוף. לוקח, לוקח, נו לא. לא להתנגד. Not resist. Open up your blockages. This is the time. Okay, tap. עקבים קופצים. Your heels are jumping. Jumping heels. Jumping shoulders. גם הכתפיים. כן, לשחרר. זה איזה כיף, אתם לבד בבית, אתם במיוט, תשמיעו קולות, תענחו, תנשמו עמוק ותוציאו עם קול, בלי קול, העיקר שישתחרר. כן, תבנו תדר, הנשימה הארוכה יוצרת תדר. רגליים ביחד, צ'ה, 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 happy energy, unbeatable energy, צ'ה, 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 אנרגיה מנצחת. בספר קראתי לה the inner winner chi, inner winner. המקום שנקרא בפסיכולוגיה האני העליון, the higher self. בואו נתחבר אליו עם תודעה מורחבת, נשקע שוב עם כוח המשיכה אל רצפת האגן. Sink down to your pelvic floor. Rise in a love heart shape. Exhale down, sink. Rise with an inhale. שאיפה, אינהל. Okay.
to the monkey's face. יושב לו פה קוף, there's a monkey, he wants to jump onto your nose, and you say, excuse me sir, no thank you. Stop. What we actually do is we are opening channels. If we said that the meridians here, lungs, heart, and pericardium, and we are stretching out, we are opening that channel. If it has blockages, we are stretching it. We're stretching, and after you stretch, you release, and the blockages open. So, stretch, release. Pay attention to your spine, how it spirals. עמוד השדרה שלנו עכשיו מסתובב כלפי האדמה כמו בורג, והחוצה מהאדמה, spiral up. Spiral down, spiral up. לנשום עמוק. Deep inhalation here. Long exhale. Cha. Cha. Okay. Chetz vakeshet. Power stretching. Sitting down nicely. Tuck in your tailbone. Et etzem hazanav. Lachnis pnima. See the light. Your eyes are looking at the target with optical vision, light waves. These are light waves, energy of light. Your lungs breathing in oxygen and ions. It's an energy of gas, right? חמצן הוא גז, האיונים, האיונים. Second energy. Your muscles and tendons are stretching. And release. הגידים והשרירים זה אנרגיה שלישית. הכוונה, the mental focusing and directing, mental energy, אנרגיה רביעית. Feet at shoulder width, כפות רגליים ברוחב הכתפיים. יש לנו סירה במים. We have a boat out in the water and we want to grab the rope and pull the boat. Grab the rope, למשוך את הסירה. למשוך חבל, פשוט למשוך. אבל nothing will happen if you don't use your imagination. You want to imagine the boat is heavy, so you're using this hip joint to pull back. לדמות את משקל הסירה ולמשוך עם המותן הזאת לאחור, כתף ומותן ביחד. One. כתף ומותן זה אומר עכשיו סיבוב של עמוד השדרה. הגישו את עמוד השדרה מסתובב. כשעמוד השדרה מסתובב, כל הנוזלים שמחים. כל המילים השמחות, כל הנוזלים. 70% of your body is fluid. And this fluid is happy when your spine is rotating. Because water loves spirals. Water goes into spirals happily. Cha, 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 cha.
in cha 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 in cha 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 cha. And now we're not just going to go and grab the rope, we're going to go around the rope. ללפף את היד סביב החבל. עכשיו היד מלופפת, זה רק המותן. היד מלופפת סביב, ואז המותן הזאת לאחור. אוקיי. שני ליפופים ואחורה. two spirals. Wrap around the rope twice and pull back. One, two, pull back. And now, 1 foot forward, we go around the rope this way, not from down under to the top, but rather from the top down. Do this. 1, 2, 3, 4, 5, and pull. When I pull down, I pull my foot backwards. רגל שנייה. 1, 2, 3, 4, 5, ומושך את הרגל. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, למשוך. 1, 2, 3, 4, and pull your leg backward. 1, 2, 3, 4, 5. Last one. 1, 2, 3, 4, 5. Split. Power stretch and let go. Gathering chi, איסוף אנרגיה. Power stretch לצד שני, למתוח, למתוח האצבעות למעלה ולשחרר. יופי. That's a release. No blockages. Zero blockages. We're here to open, we're here to flow. נכון? אין חסמים, אין מעצורים. אנחנו מותחים ומשחררים. מותחים, release. Power stretch, release. Forward now. Power stretch, release. Release is not just the hands, it's into the ground. Our energy goes into the ground. למה זה כל כך חשוב? Why is it so important? Because when we put the energy in the ground, it gives us back. How do we jump? Let's say I'm a basketballer. I'm not. But if I am, and I want to reach far, first I'll go down, and then... Right? You go down, you get energy. Ground energy. So... forward and in. Cha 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 cha. Just want to tell you that during Corona times, my YouTube channel went from 300 subscribers, מ-300 נרשמים, להבוקר 549. So whoever wants to be the 550, go ahead and subscribe to my YouTube channel, Gad Levy Golan. Happiness, cloud hands. Watch the clouds go by. Did I say it in English actually or in Hebrew? I can't remember.
So my YouTube channel, 549 subscribers. Be the 550. Go and subscribe and enjoy more than 500 videos. 500 videos. All for free, all for you. Just do it. Like the Nike symbol, like the Nike slogan, just do it. What a slogan. But there's nothing like live, huh? All you Zoom goers. כל משתתפי הזום, איזה כיף שהמציאו לנו את האפשרות להיות ביחד בלייב. שידור חי, פעם היינו צריכים תחנת טלוויזיה בשביל זה. אוקיי.